מקום לרגליים. מה זה, כמו פיאסטה. It's not made for a big guy. צריך, נגיד, נעימי כזה, יכול להיכנס, לא? He'll fit. Goony maybe better. נעימי, לא נושאים רוורס בזה. $1,000,000 אכן מי שיקנה. אנחנו בדרך למבצע חשאי. פה שני תעשי הסגנים שלי פה לידי. אנחנו לנו בהצלחה. אתה תראה איזה דוגמנים יש לנו, תקשיב, עם הסרבל והכסדה. נעימי נראה כמו איזה תת-אלוף. Oh, of course I'm going to be a front pilot, always. That's what the point guard do. That's what the point guard does. I've been flying every day of my life anyway, so it's easy. It's easy for me to get up there in the clouds. בדיוק עכשיו יצאנו מהטייסת קוברה ומדברים על חיפוי, על עזרה. אנשים נמצאים בגב של אנשים במלחמה על חיים. אנחנו ממשילים את זה לספורט, ככה אנחנו רוצים להיות. אם אנשים יקריבו, יחפו, יעזרו אחד לשני, ושהקבוצה תיראה כמו קבוצה, וזה מה שחשוב. זה מה שדיברתי מהרגע שהגעתי. הקבוצה הזאת צריכה להיראות ולייצג קבוצה. איפה שיש כדורסל, אנחנו נמצאים. זה המטרה. כל האירוח של הספורט, אנחנו רואים כבר לאורך הרבה שנים את החיבור בין הכדורסל, בעיקר, לבין חילה. שניהם מתחילים ונגמרים ברוח. ולכן אנחנו אוהבים ספורט, ואנחנו אוהבים לארח את קבוצות הספורט, ואנחנו גם אוהבים לנצח. טוב, נראה מה יהיה עכשיו. בהצלחה. Don't give them a feeling that they are great, okay? Let's crash them. Let's go. Yerusha, live. מפקד החיל, האלוף עידו לחושטן. נוסה, נוסה, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar, e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa. התוצאה מדברת, תמיד, גם בכדורסל. לא קל לנצח את חיל האוויר שלנו, אה? מפציצים משלוש. ראית את מחר? אנחנו חלונות בעזה. דופקים לנו אחד אחרי השני. Do you know what it was? I'm afraid that if we would have won the game, my house would have got bombed. So I just want to keep everybody happy, let them win, everybody go home, my house doesn't blow up, everything is okay. הרי בשבילי זה סגירת מעגל, אני חוזר פה, זה היסטוריה, אני הייתי טייס מזלט, הייתי בצבא, ובשבילי לחזור לפה היום, וממש חזרה לשורשים, וזה מרגש מאוד. אנחנו מאוד מכבדים את הפועל ירושלים ובכלל את הכדורסל הישראלי, מאוד אוהבים אותו כמו שאתם רואים, והאירוע הזה הוא הרוח, בעיקר הרוח של חיל האוויר הייתה טובה. אתה נזכור שגם הפועל עזר לנו.